בטבלה הזו נראה היכן מופיעה אותה מחלה נוראה שנקראת איידס. המחלה הזאת מופיעה בתורה, גורן ויצו מצא אותה, ונראה היכן הוא מופיע, נראה מה משמעותה, מה היא עושה לגוף. וראיתי מאמר מעניין לפני כמה שנים דווקא עיתון חילוני, היה מאמר הזה, וחילוני כתב על המצב בארץ באותה תקופה שהארץ חולה באיידס. במה זה מתבטא? הלא האיידס היא מחלה שהורסת את החיסון, את ההגנה של הגוף, נכנסים חיידקים בלי מעצור, אין שום דבר שעוצר אותם, אוכלים, מחבלים, מקלקלים כל חלקה טובה. וזה מה שקורה היום במדינה. הכל פרוץ, אפריקנים, אסיאתים, סודנים, כולם נכנסים, אין הגנה, אין חומה שעוצרת אותם, וכפי שאומרים, כבר יותר ממיליון מחכים להמשיך להיכנס, עד עכשיו 50 אלף נכנסו. לא רק זה, גויים נכנסים, והחיסון הרוס, כפי שמתאר את מחלת האיידס. אם כן, זו למעשה המחלה הנוראה שהורסת את הגוף ואת המדינה. היכן מופיעה המחלה עם כל התארים שלה? אומר, כותב בעצם דורון ויצו בספר שלו, הממד הנוסף, שיש לנו פה ממש משפט מאוד ארוך שכולל את הרעיון. יש לו פה, מפה, מעניין שהמילים פה ישחית כל בשר, ראינו שזה גם אותה מילה, אותה מילים שמופיעות בפתיחה של משה קצב. בכל זאת, אנחנו רואים פה בדמות וירוס איידס, א' י' ד' ס'. כלומר, יש לנו פה משפט שלם למעשה שכולל את היסודות של המחלה, שזה וירוס כמובן, מווירוס שקוראים למחלת האיידס, וזה בעצם הצורה שלו. מהי הצורה? הצורה משהו מפליא. HIV, מי שיודע שהווירוס באנגלית זה HIV, שזה בעברית A-U-D-V. כלומר, ה-A-U-D-V, ה-IV, זה בדיוק השם של הווירוס של אותה מחלה, מחלת איידס. ויש לנו פה את התיאור של המחלה, החיסון הרוס. החיסון הרוס, זאת אומרת, המילה הרוס, כל שתי אותיות, ממש משתלבת במילה חיסון. כמו וירוס האיידס גורם שהחיסון הרוס, זה בדיוק מי שיודע באנגלית, המילה איידס זה abbreviation, זה ראשי תיבות של acquired immunity deficiency syndrome. כלומר, זה בעצם הרס של ההגנה של הגוף. ומה שדורון ויצונג לא מצא, זה בדרך כלל דבר שאנחנו מחפשים, היות ואנחנו רואים את הדילוגים כחלק מהקבלה, ידוע שהקליפות שמביאות למחלה הזאת, ידוע שהמחלה נגרמת בגלל שחיתות מוסרית, כן, שחיתות מוסרית, והנה המבול מופיע פה. המבול, מה שהיה במבול, משכב זכר, כל הקלקולים של הפריצות הנוראה הייתה במבול, ולא פלא שהאיידס עם הווירוס שלו מופיע יחד איתו, והקליפות המפורסמות הם הלמד יוד, למד יוד טף, לא אומרים את השם של הקליפה הזאת, שהיא מייללת, שהיא בעצם קליפת התאווה, לכן כתוב שהגימטיה של למד יוד, למד יוד טף, זה גימטיה 480, כמו המילה של פת, פיתוי. לכן לא פלא שהפתח, שזה הפת, הפיתויים, התאוות עם החץ, שזה מה שנותן לפתח כוח להילחם נגד ישראל, כפי שראינו גם בטבלה הקודמת. יש, וזאת היא הנקבה, ידוע שבקבלה המייללת היא הנקבה, והבעל של הזכר הוא הסם, גם שלא אומרים את הביטוי עצמו, שחזל אומרים שזה כוח שמסמה מעבר כביכול עיני כל בעולם. ממש שתי הקליפות האלה, שהן הגורמות לזנות,
הסם יוצר על משכב זכר, מהללת יוצר על זנות, וכל זאת יש לנו פה ממש את הקליפות האלה צמודות לווירוס האיידס, דור המבול, והכל נמצא כאן. עכשיו, המעניין ביותר בווירוס, שזה דמות הווירוס, שזה ה-AAV, HIV באנגלית, זה בעצם קלקול שם השם. שם השם זה יוד כו כ. על פי הקבלה יוד כו כ, יוד כ זה איש ואישה, כמו בקידושין, כתוב בקבלה איש ואישה, שאיש ואישה מתחתנים בקדושה, מקבלים את היוד כ, וכשכותבים את הכתובה, כותבים את הכתב וו כ. לכן יוד כ, יוד זה זכר, אי נקבה, וו זכר, אי נקבה, שיש אי אי יוד וו, זה נקבות לחוד, נקבות לחוד, מה שנקרא לסביות, ויש לכם את היוד וו, הסחרים לחוד. זה בדיוק המקור שנותן כוח למעללת ולסם, וזה שהיה בדור המבול, כפי שחזאי אומרים, שהביא חורבן לארץ, וזה בעצם מקור השחיתות הגדולה ביותר, ככה ש... אפילו השם של הווירוס גם הוא מתאים ליסוד הזה, כן? ממש משפט שאומר לנו דמות וירוס, הווירוס, דמות וירוס האיידס זה החיסון שהוא נהרס, מביא מבול עולם, כוחות קליפה נוראים שחיים ממנו, וכמובן שהצרות מאותם ערבים שסובלים מהם, שזה כוח הטבע, פתח והאשף, חמאס, כמובן, כולם קשורים ליסוד הרע הזה.